שלום לכם. היום אני רוצה לדבר על החפצת האדם. בשנת 1637 הופיע לראשונה המשפט "אני חושב משמע אני קיים", בספר מאמר על המתודה של הפילוסוף רנה דקארט. בהמשך הוא מציג את המשפט בנוסח "אני מטיל ספק, לכן אני חושב, לכן אני קיים". הוא ניסה להדגיש את אלמנט הטלת הספק. לעומת זאת, אינני מסכים עם דבריך, אך הגן עד מוות על זכותך להשמיע, היה ניסוחה ביוגרפי של אבלין ביאטריס הול בשנת 1906, בתחילת המאה ה-20. לדבריו של וולטר, שהיה פילוסוף מסוף המאה ה-17, 1694. דקארט ווולטר, שניהם היו צרפתים. פחות או יותר מאותה התקופה. הם ניסחו משפטים חזקים שנותנים לגיטימציה לאדם התבוני, לחקור, לעבד, ולהחכים משאלות אותן שאל את סביבתו בלי לפגוע בסביבה. מעניין לראות כיצד כמעט 300 שנים לאחר מכן, כבר משנות ה-20 של המאה ה-20, השתנו היוצרות ואת הקיום החשיבתי החליף הקיום החומרי. לאחר מלחמת העולם הראשונה, בהדרגה התחילה להתפתח תרבות הפרסומות, תרבות הראווה, תרבות הפרסונה. ניתן לתרגם את המונח מיוונית כפנים או כמסכה. בתקופה הזו החל עידן הניתוחים הפלסטיים, שמטרתם להסתיר את פגמי הגוף ולהבליט את צדדיו החיוביים. הקוסמטיקה שנועדה להסתיר את פגמי הגוף של מלחמת העולם הראשונה ביססה מעמד חברתי באמצעות שימוש במסכה. במקביל, גם הפרסומות שעד לפני המלחמה נועדו לתעמולות פוליטיות, הפכו למתוחכמות יותר. עד כמה הן מתוחכמות? פרסומות הופעלו על ידי חושי האדם, אחרות על זיכרון האדם לטווח הקצר ולטווח הרחוק. בהמשך פרסומות פעלו על רגשות הצרכנים הפוטנציאליים בדרכים מודעות ובלתי מודעות. כל השיטות הללו הניחו כי פרסומת לא נועדה לענות על צרכים קיימים, אלא לעורר צרכים חדשים. כלומר, לנצל את נקודות התורפה השונות של האדם באופייו, בתודעתו ובנפשו. בשנת 1920, אפילו ניסח אחד המומחים את הציווי הקטגורי של הפרסום. החולשות של המחשבות הופכות לעוצמות של הפרסומות. האם אתם זוכרים את המשפט של רנה דקארט? תחשבו על הקלות הבלתי נסבלת לפי האנשים מצייצים ומתקבקים דברי שנאה במסווה של דעה, במסווה של חופש הביטוי. מה קורה כשחופש הביטוי שלנו פוגע בסביבה שלנו? האם החופש שלנו נותן לנו לגיטימציה לפגוע ולהשמיד את החופש של מישהו אחר? מדוע בריונות אינטרנטית אינה פלילית כמו רצח, גניבה, אלימות פיזית או אלימות מילולית ביום-יום שלנו? בשנות ה-20 המערכת הפרסומית נתפסה כמערכת צבאית לכל דבר ועניין. היא מבוססת גם על אסטרטגיה וטקטיקה, על תמרונים צבאיים, על מפקדים, כוחות עזר, סוגים שונים של כלי נשק ותחמושת. יעד המלחמה העיקרי, הקהל, אויבים, בעיקר המתחרים העסקיים. היכן שנמצא קהל הקונים, כותב ב-1928 אחד ממומחי הפרסום, שם מפעיל קצין המטה הכללי של הפרסום את הארטיליה שלו, הכרזה. נציגי המחירות, שהם למעשה חיל הרגלים, פועלים כיחידות ציור או יוצאים להתקפה. פרסומות אור שמשמשות עמדות מבוצרות היטב, יורקות את האש הבועקת שלהם. סרטים אונסים את הלקוחות שצופים בהם בבתי הקולנוע. עלונים ומכתבי פרסומת יורים ופוגעים כצלפים מיומנים. מה לגבי אנשי השיווק, או אומנים, מדפיסים, אנשי תעשייה רבים אחרים? ניתן לראותם בתור ספקי התחמושת. לצערי, כמעט 100 שנים לאחר מכן, המצב לא השתנה, להפך, הוא רק החריף. היום המוצר הוא האדם. היום כשאנחנו מבקרים את האדם ברשת החברתית, אנחנו למעשה מבקרים את המוצר, מבקרים אותו. מטילים ספק באיכותו, בין אם הוא מעמיד את עצמו ברצון, או בחוסר רצון, ביודעין, או בחוסר יודעין על המדף האינטרנטי. יש את יפי הנפש שמאירים על המוצר, כלומר, מביעים את דעתם על אופייו. יש את אלה שמשתתפים, ואלה שמשתפים, ואונסים את המוצרים האחרים, לקחת חלק בהפצתו. מי הם המוצרים האחרים? אותם האנשים האחרים שצופים במוצר הזה, הרי בסופו של יום כולנו רק מוצרים. לכולנו קיים תוקף מוצר שמעיד על גילנו. חלקנו משתדלים להכניס לו חומרים משמרים טבעיים ושאינם טבעיים. לכולנו יש רשימת רכיבים שמאפיינים את ערכו של המוצר. ולכולנו יש אריזה שונה שמנסה לשווק את ייחודנו על פני שאר המוצרים. 2022, ברוכים הבאים לשוק הגלובלי. בשוק הזה
כולנו צרכנים וכולנו מוצרים בעת ובעונה אחת. בכל יום אנחנו מסתובבים עגלת קניות, אנחנו מניחים מוצרים שונים בעגלה, לעתים מחליפים אותם במוצרים אחרים. במקביל אנחנו מנסים להיכנס אל עגלות האחרים ולנצח את המתחרים. אז מה דעתכם על העולם החדש? כיצד אתם מתנהלים בתוכו? אני אשמח לקרוא על העולם שלכם. נתראה בסרטון הבא.